את האמת אם אתה משקר. כן, אבל בכל שקר יש אמת ובכל אמת יש שקר. אני לא אוהב את המשפטים האלה, תעשה טובה. כאילו, אתה כאילו אומר, משפט אופן מוחלט. רגע, אני אסביר כבר. אתה בטוח שבכל אמת יש שקר ובכל שקר יש אמת, אתה בטוח בזה? לא, אז אל תגיד דברים שאתה לא בטוח בהם. אסביר לך, אבל. אל תסביר לי, אתה בטוח שזה נכון? איך אתה בטוח שזה נכון? מה אתה בכלל חושב אם אתה בטוח? אתה לא בטוח בשום דבר. אל תגיד דברים... רגע, יש לי שאלה. אין שאלה. קודם כל, אל תגיד דברים שאתה לא בטוח בהם, כי אם אתה בטוח בהם. לא אכפת לי מה אתה רוצה להגיד בכלל. לא משנה באיזה נושא, באיזה עניין. אל תגיד שאתה משהו באופן מוחלט, אם אתה לא בטוח בו. אבל מה שאמרתי לא מוחלט. לא אכפת לי מה אמרת. כשאתה אמרת את זה, זה השתמע, שאמרת את זה כאקסיומה. כל אמת יש שקר, כל שקר יש אמת. אי אפשר, אני לא מסוגל להכיל דברים כאלה. זה משבש אותי. כי אני פשוט לא, אני מראש לא מתייחס בכלל למה שאתה אומר. אני אומר, עצם שהוא אמר את זה בביטחון, זה כבר שקר. חבל, קודם כל שאני לימד לא לשקר את הבסיס. אז אל תגיד דברים, שאתה לא בטוח בהם, זה מה שאנחנו מסבירים עכשיו. אולי יש בכל אמת שקר ובכל שקר יש אמת. אולי, אז... אז אני אומר, בגלל שכשאנחנו חותרים... עד שלא תדע מה האמת, לא תדע אם בכל אמת יש שקר. אז גם החיפוש האמיתי הוא חיפוש שקרי באיזשהו נקודה. נכון, חיפוש האמת פירושו לשקר, וגם על זה יש פרק בספר. למה מי שיחפש את האמת הוא בעצם יוצר שקר? לחפש את האמת פירושו לשקר. זה אומר, בכל שאלה יש שקרית. כל שאלה היא שקרית, כל דבר שאתה תעשה. למה זה יש פרק? שמסביר למה כל השאלות הן שקריות, אבל למה גם כל התשובות הן שקריות? לא רק כל השאלות שקריות. עד שמגיעים למוחלט? גם, אולי. אולי, אולי. כן. אתה לא יודע, תגיד אולי, יפה. אולי. אז מה אמרנו? ואף על פי כן,